אני אוהבת אתכם, את הקבוצה של ההסתדרות, של היוגה, אתם רציניים, אתם באים, אתם עושים מה שאני אומרת לכם, אתם נהנים, אתם מתמסרים, ואני מאחלת לכם יום יוגה בינלאומי שמח היום, מחר, בכל יום. יוגה זה החיים, זה החיבור של הגוף והנפש. אני רואה אתכם מתקדמים עם העשייה הזו, וכיף לראות אתכם, תענוג, תמשיכו לבוא, אוהבת אתכם. איזה כיף את הדברת, ואני אוהבת את זה זה שכולנו פה ביחד, זה כיף, האווירה הזאת. קצת לראות את כולם בבגדי ספורט, על מדי בית, יותר נכון. אני אוהבת את זה שזה מוציא אותו מהכיסא קצת, מהמנח ישיבה. קצת רגיעה, וזהו, בגמישות. אני אוהב את המתיחות של השרירים, את הרפיון בגוף אחר כך, את הקלות תנועה אחר כך, את החיות שזה מכניס ואת האנרגיה המתפרצת שבאה אחרי כל שיעור. יום היוגה זה לדעתי ביום שיש הכי הרבה אור. נותן הרבה אור על החיים, זה כיף, זה מה שנקרא לראש ולנפש קצת להירגע מהיום יום, והתמכרתי בזכותך. מה אתה אוהב ביוגה? למה אתה בא? ביוגה הכל, הרוגע, השלווה, המתיחות, הכל, ממש הכל מהכל וכיף. למי היית ממליץ לבוא? לכולם, כולכם תבואו. ליאת, למה את אני באה? מאוד אוהבת היוגה, כי זה מחזיר אותי לשפיות ולנשום ואנרגיות ומחזק את הגוף ואין כמו ורד. היוגה בשבילי זה אורח חיים, קודם כל זה אנרגיה, להיות עם אנשים שהם איכותיים ואנרגטיים וכל אחד מעביר את האנרגיה שלו, והדוגמה הכי טובה של יוגה זה המלחמה שהיא עזרה לי להתמודד עם המלחמה וממש עם חרדות וכל מה שקשור לאזעקות וכל הסיפור הזה, וזה וואו, אני מה זה מחבק את היוגה. תודה. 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 אני אוהבת שזה בועה של שפיות ואיזון ורוגע ונעימות לקראת סוף השבוע. מדהים, תודה. תודה. בין הרגליים, שיהיה לנו קו אחד בכל האצבעות.